בתוך צוות אב לתחבורה יש לנו את הראש ושתי ידיים, כלומר יש לנו תכנון אסטרטגי ומודלים, שאביעד שמה, אני שמה, כן, וחוץ מזה שני ידיים, אחד שמתכנן ומתפעל את התחבורה הציבורית, גם עכשיו וגם בעתיד, ואחד שעובד על כל הרדיוסים, ועל איפה בדיוק לשים את התחנות, ועל כל הרכבת קלה וכל הפן ההנדסי. בתוך החטיבה של המוח, גם זה מתחלק לשלוש. יש לנו תכנון אסטרטגי, שהראש שלו זה אביעד, יושב איתכם, ואנחנו משרתים את אביעד עם מידע, שעובר טרנספורמציה בתוך מודל תחבורתי, שעוד רגע נדבר על שתי הרגליים האלו, שבסוף נותנים לאביעד כוח כדי לקבל החלטות והמלצות לעתיד טוב יותר לכולנו. אגף מידע, גם הוא מחולק, ובסוף אני פה. פחות מעניין, אבל המטרה מאוד מעניינת. כלומר, אנחנו פה כדי לקדם ניידות מיטבית במטרופולין ירושלים, כשאנחנו עושים את זה ומגבים את עצמנו עם כמה שיותר נתונים. כלומר, רוצים לקבל החלטות טובות, ומנסים כמיטב יכולתנו לקבל את ההחלטות האלה. אז איך נראים הנתונים האלו, ועל מה זה מבוסס, ואיך אתם מגיעים למה שאתם מגיעים, הכל מתחיל מהשקף הזה. והאם אתם יכולים להעביר לנו? אפשר להוסיף את השאלה הזאת ישירות? והאם כבר אפשר להעביר את הנתונים האלה? בדיוק. אז קודם כל בואו נבין מה תקבלו. אתם הולכים לענות על שאלה שכולנו רוצים לדעת, וזה סבבה. אנחנו יודעים לאן אנשים מגיעים היום, ואיך הם מגיעים. איך יודעים את זה? סקרים ושואלים וסופרים ועולים על אוטובוסים, ויש לנו ברכבת קלה, ויש לנו אנשים ממש עומדים בצמתים עם כל מיני קליקרים היי דני. יש סקר הרגלי נסיעה של ירושלים מודקה? יש סקר הרגלי נסיעה, ונדבר על זה, איפה זה מפורסם, וזה מאוד מרשים וכל הכבוד. אבל מה עם העתיד? הרי אם רוצים לקבל החלטות טובות לעתיד, צריך לעשות את זה עכשיו. אז האופן שעושים את זה, זה קליק, טם-טררם, מודל התחבורה, כשהמחשב שלי משום מה לא זז. הוא מתרגש. אז זה לא המודל שלנו, הוא יותר נראה ככה, אבל בגדול, אנחנו שואלים את הדבר הבא. במקום לשאול לאן הם ייסעו בעתיד, בואו נלך צעד אחד אחורה, למה שמחולל תנועה. כן, אני אגיד את זה שוב, מה מחולל את התנועה של אנשים? כלומר, לא איך נסעת, אלא למה נסעת. ואם נדע לקייל מודל לצרכים, כן, למוטיבס של הניידות של אנשים ועל ההחלטות שלהם, אז בעתיד אולי נצליח גם לעשות את זה. אז איך זה נראה? זה בגדול אומר דבר כזה. זה נורא מעצבן. אנחנו מייצרים מודל שמצליח לנבא את ההווה, ואז ממילא אנחנו מרגישים בטוחים שנצליח עם שינוי בעתיד, שיש לנו פתאום את האות C ועוד איזשהו דרך, אנחנו נבין כמה אנשים ישתמשו בדרך הזאת. עכשיו, כדי לעשות את זה, הולכים למחוללי תנועה, שזה מורכב משני צדדים. אחד, איפה אנשים גרים, איפה סבתא שלי גרה, איפה אני לומד ואיפה אני עובד. והעבודה של בן אדם אחד, לדוגמה בסופר, זה המקום שאני הולך לקניות. כלומר, גם אנחנו מתרגמים הכל לשלוש מרכיבים, לאוכלוסייה, לתלמידים ולמקומות עבודה. ומהצד השני, יש לנו את הרשת. כי הרשת מאוד משפיעה על איזה החלטות אני אעשה. הרי אם יש לי, לא יודע מה, מעלית מהבית שלי עד לעבודה, צ'יק צ'ק, אני לא חייב לעמוד בפקקים, אני לוקח אותה, אבל מישהו צריך להגיד שיש את המעלית הזאת, ואז המחשב ידע לקייל את עצמו בהתאם. אז יש לנו שני מרכיבים, שאני, שמדבר איתכם, בעיקר אמון על הצד של הביקוש, ולא של ההיצע. ההיצע זה מישהו אחר, שהוא קטלגת בדיוק, איזה צירים, ומתכננים כל מיני דברים, אבל אני עובד מאוד חזק על הצד של הביקוש. עכשיו, בואו ניקח לדוגמה את תלפיות, בסדר? פיסת אדמה, אתם רואים איפה זה בגדול בירושלים, תלפיות, מקום סואן, הרבה אנשים רוצים להגיע, עשינו סקר הרגלי נסיעה, כמה אנשים נוסעים, מאיפה הם נוסעים, אז דיברנו על הצד הזה, ספרנו אותם בכל מיני צוותים, אנחנו יודעים להגיד ימינה, שמאלה, זה ההווה. צריך את ההווה, למה? אמרנו, צריך לקייל את ההווה, אם אנחנו מנבאים נכון את ההווה, נדע לסמוך על המודל שלנו לעתיד. לא מנבא את ההווה, אתה
ממדל, לא, אני ממדל את ההווה, ואז אני ממדל על ידי המודל הזה, אני מייצר מודל בשביל העתיד. זה הרשת, כלומר אצלנו במודל, אני אגלה לכם סוד מקצועי, אל תגלו לאף אחד, הרשת היא לא בדיוק הרשת, היא לא בדיוק כל ציר שאתם מכירים, זה גרוסו מודו, זה הצירים המרכזיים, הבערכים, כי זה בסוף מודל, ומכניסים את התחבורה ציבורית שתהיה, כי הרי זה גם חלק מההיצע, מה התדירויות של האוטובוסים שיהיו, איזה רכבות קלות יהיו, איזה צירים יהיו, ואז אני מכניס את הצד שלי. כלומר, אני צריך להגיד, אוקיי, מה המצב הקיים בתלפיות? גם זה סימן שאלה. שאלו את עיריית ירושלים, כמה מקומות עבודה יש בתלפיות? לא יודע, 10,000, אוקיי. איך אתם יודעים 10,000? לא יודע, מי שהחלפתי בתפקיד אמר שיש בתלפיות 10,000. אוקיי. אמרנו צד שלה, מה יהיה? הרי מה מחוללי התנועה שיהיו בעתיד? אחלה, איפה יהיו מקומות עבודה? איפה אנשים יגורו? איפה אנשים ילמדו? איפה יקומו ישיבות? שאלה גדולה, כשישבנו עם בלגיה, ניסינו לעשות איזשהו שיתוף פעולה, ואצלם כל האוכלוסייה הולכת ומצטמצמת, כאילו הם לא צריכים להמציא את הגלגל כל פעם, ולהמציא איפה יהיה בעתיד מוסדות חינוך, כי הם לאט לאט סוגרים. אז היא שאלה אותנו, איך אתם עושים את זה? כאילו היא לא מכירה מודל, שחייב להמציא עתיד, שהולך להגיע, ואנחנו לא יודעים איפה. ואז זה ברדק. אוקיי, אז איך זה נראה באופן סכמטי? אנחנו קודם כל מנסים להבין מה המצב הקיים, שזה גם תמונה שלא באמת סגורים עליו ברזולוציות כאלו, ובכלל. ואז עוברים לעתיד, שזה בכלל עננה כזאת אמורפית, ואנחנו מנסים על ידי שיתופי פעולה בין רשויות מקומיות, משרדי ממשלה, אנחנו מנסים לעמוד, המידלמן ביניהם מנסים לתפוס את כל הפירורים, ולייצר שולחן עגול שכולנו מדברים עליו, כדי לייצב תמונת עתיד. כי אנחנו בצוות אב לתחבורה צריכים את הרזולוציה הכי קטנה והכי תכלסית. כשמנהל התכנון הוא מאשר תוכניות, כן? מתי זה יהיה, אם יבנו את זה, איזה מימושים, מי יאכלס את זה? לא. אנחנו צריכים ממש ברחל בתך קטנה, איזה סוג אוכלוסייה יגורו שם, כמה ילדים יהיו בשכונה הזאת. אנחנו מחויבים לייצר בשביל המודל הזה המון פרמטרים. שקף הזה הוא תמציתי מאוד, מי שיהיה איתי יהיה איתי, מי שלא, בסדר. אתם מסתכלים עכשיו על שעון החול שלנו. יש את המציאות למטה, שזה המצב קיים. עכשיו, לאט לאט מטפטף למצב הקיים, מהמאגר הגדול של הקיבולת, אוקיי? עכשיו, מה מגדיר לי איזה קיבולת תהיה לעתיד? האזור הזה נגיד של תלפיות, מה הקיבולת שלו? כמה אפשר לבנות שם? כמה מקומות עבודה אפשר לבנות שם? אין לזה איזשהו לימיט אמיתי, כן? אבל בסוף, אנחנו על ידי תוכניות שבהליכים, על ידי כל מיני תוכניות מתאר, הערכות של מכפילים, אנחנו יושבים עם כל האדריכלים, יושבים עם מתכנני רובע, ובסוף יש לנו נגיד מדיניות שהיא חוצה את כל המרחב הזה של ירושלים, שזה שכבה של מדיניות רק"ל עירונית, מנסים לייצר נפחים אפשריים, זה הקיבולת, ואז מתוך כל הקיבולת הזאת, אנחנו צריכים לדבר על מה יהיה קצב המימוש. כי גם אם אתה אומר שבתלפיות אפשר לבנות 20,000 יחידות דיור, מתי הם ייבנו? באיזה קצב? איפה? אנחנו מחויבים לתת לזה תשובה, כי המודל שלנו הוא כל 5 שנים. והפקטור הזה של קצב הוא מאוד מאתגר, כי בסוף זה גם תלוי בכמה מהר אנחנו באופן בירוקרטי מאשרים דברים. אצלנו בארץ זה בערך בממוצע 15 שנה, כן, מההתחלה עד הסוף, וזה יכול להתקצר, זה יכול להיערך, יש דברים שמסתבכים, יש דברים שרצים, זה פונקציה של גודל של התוכנית, נגיד זה התחדשות עירונית, הדיירים חייבים להסכים, יכול להיות שזה מבסוט והוא רוצה לקדם, אבל איך אתה יודע לכמת את הקצב של הדבר הזה? גילינו שיש גם מרכיב מאוד חזק של קצב שיווק, מאשרים תוכנית, הדיירים הסכימו, היזם מחזיק את זה אצלו בארסנל, לא רוצה שהשוק יתקרר, הוא מחכה שהמחירים יעלו, ואז הוא לא בונה. איך אתה מקייל את כל הדבר הזה? זה סבתוך שאין לנו תשובה שהיא 100%, אבל האנושות תמיד מנסה.
וזה היתרון שלנו בתור המין האנושי, אנחנו כל הזמן משתפרים ומנסים להעביר לדורות הבאים משהו יותר טוב. אוקיי, אז הכנסנו את הנתונים שלנו, וכימתנו את זה למספרים. מה זאת אומרת? מה אתם רואים מול העיניים? לקחנו את תלפיות ופרסנו את זה לאזורי תנועה. אתם רואים אזורים, אני רואה אזורי תנועה. תגידו אחרי, אזורי תנועה. זה אזורי תנועה. עכשיו, אזורים סטטיסטיים חלקי 3 בערך. והמחשב שלנו, רזולוציה יותר גבוהה. לא, אנחנו התשתית שצריכה את הרזולוציה הכי גבוהה. חשמל, מים, ביוב, יכולים להסתבר עם אחת או רוב האחריות. אבל אנחנו צריכים... לקחנו את זה, וככה המחשב מסתכל על תלפיות. זאת אומרת, לא מעניין אותו הגיאוגרפיה, עושה מטריצות, משיכה, ובסוף פולט החוצה תשובה. והוא אומר, שמע, בתחנה הזאת וזאת, עולים ככה וככה, יורדים ככה וככה, נוסעים על הדרך הזאת ככה וככה, יש קיבולת, אין קיבולת. רכבים פרטיים, אבל כל זה זה נתונים. זוכרים מה המטרה בכלל שלנו? התחלנו ממשימה גדולה שמוטלת עלינו, וזה הניידות. אנחנו רוצים לשפר ולטייב את הניידות של המטרופולין. ואז נכנסים החבר'ה אצילי הנפש של תוכנית אב ותחבורה, אביעד בראשם, שמושך את האגף של תכנון אסטרטגי, ואומר, שמעו, עיריית ירושלים, משרד התחבורה, לשכת תכנון, זה הנתונים. אני רואה שזה לא עובד, אני רואה שנכון ואז מתחיל המשחק האמיתי של באמת לייצר את הפרויקטים שיטיבו את המציאות. אחלה. זה כביכול סוף ההצגה שלי.